אדם חן שעובד בחברת הגיימינג סייפליי התקדם לתפקיד בכיר מאוד, והמשמעות הייתה מעבר עם אשתו והבנות למטה המרכזי של החברה באוסטין, טקסס. זה הענף שלנו מהמרפסת. אפשר לראות ברקע את המתקנים של הדאונטאון. באוסטין, כמו בשאר טקסס, הכל בגדול. הכבישים, הרכבים, הבתים, החנויות. עבור לא מעט אנשי הייטק שעובדים בארץ מול הצוותים או הלקוחות בצד השני של העולם, יש עוד יתרון גדול לרילוקיישן. כל הצוות שלי עבד פה בארצות הברית. ממש עבדתי שעון ארצות הברית מישראל, מ-3-4 אחרי הצהריים ועד 12-1 בלילה. תכלס מאוד מקשה לאנשים שעובדים בישראל מול צוותים בארצות הברית, זה דווקא זה שאין גבול היום.